רבותיי, ערב שבת, פרשת משפטים, שבת שבעזרת השם נכריז על ראש חודש הבא עלינו לטובה, ראש חודש אדר, לששון ולשמחה בעזרת השם לנו לכל עם ישראל. דוד המלך אומר בתהילים, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. לעילוי נשמת השיר ולעילוי נשמת אליס סולטנה בת ימנה, שתהיה נשמתה צורה בצור החיים. אוהי ורבותיי, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אתם יודעים מה זה חסד? איזה שפע. חסד. חסד זה אומר שאדם יכול להיות שעל פי דין זה לא מגיע לו שום דבר. על פי דין לא מגיע. אבל בורא עולם עושה איתו חסד ונותן לו. למה אתה מקבל את זה? כי אתה בוטח בהשם. זאת אומרת שיכול להיות אדם רשע. לא יודע, לא שומר תורה ומצוות, אולי אפילו מחלל לשבת, לא יודע עד איזה שפל אפשר להגיע. אבל הוא בוטח בהשם. הוא לא מקיים את המצוות כי יש את היצר הרע, לא מתמודד בניסיונות וקשה לו, אבל הוא בוטח בהשם. הוא בוטח בקדוש ברוך הוא. חסד יסובבנו, יזכה לחסדים מרובים. איפה דוד המלך לוקח דבר כזה? נראה לי לומר פרשת משפטים. מה זה פרשת משפטים? שבוע שעבר זכינו לקבל את התורה בהתחדשות, פרשת יתרו, קבלת התורה, 10 הדיברות. אבל לא סיימנו. לא סיימנו בקבלת התורה. השבוע אנחנו מסיימים. סוף פרשת משפטים. סוף הפרשה, שם כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה שיעלה אל ההר. סוף הפרשה. ואל משה, פרק כ"ד פסוק א', ואל משה אמר עלה אל השם אתה ואהרון, נדב ואביהו, 70 זקנים וכולי וכולי, אצילי בני ישראל, כל מה שהיה. אז רגע, למה בצורה מסודרת? נגמור את הסיפור של קבלת התורה, ואז נתחיל את משפטי התורה. בעצם אנחנו רואים שהתורה, הקדוש ברוך הוא קטע את העניין של מעמד הר סיני, קבלת התורה, עם פרשת משפטים, ואז ממשיכים לעניין של קבלת התורה. מה בעצם קורה? אומרים המפרשים, מוריי ורבותיי, שהיסוד בקבלת התורה, היסוד בקבלת המצוות, זה ואלה המשפטים אשר תשים לפני. מה הם המשפטים? מה המשפט הראשון? כי תקנה עבד. אני הייתי חושב שאם מתחילים לספר לנו לפרשת משפטי התורה, היינו מתחילים המצוות, פסח, שבת, טהרה, דברים שבאמת ברומו של עולם. מתחילים עבד, כי תקנה עבד עברי, עבד כנעני, מה עברייה, מה כנענית, זה התורה. מה הסיבה? יד במצווה הראשונה מה כתוב שם? שאם אדם קונה עבד עברי, ומה אומר העבד? מה אומר העבד? אהבתי את האדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. מה כתוב שם? ורצה אדוני את אוזנו במרצע ועבודו לעולם. איפה הוא צריך לרצוע את האוזן? באיזה מקום? באיזה מקום? על המזוזות. ככה אומר רש"י. אומר רבי רש"י את הגמרא, שאומר רבי יוחנן, למה דווקא במזוזות? למה לא בכלי אחר? כי אותו אוזן שהייתה בקבלת התורה, ומה היא שמה? כי לי בני ישראל עבדים, עבדים ולא עבדים. מה אתה אומר? אהבתי את אדוני. אדם יוצא ועובד, מביא פרנסה, אדם נמכר בגניבה שלו. אז זה המצב, הוא צריך ללכת ולהיות בתוך העבדות שלו ולתקן את מה שהוא קלקל. אבל כבר תיקנת, צא החוצה, צא הביתה. לא, אהבתי את אדוני. אתה אוהב את העבד, אתה אוהב את האדון שלך. אדון יש אחד, זה הקדוש ברוך הוא. אז רש"י גם מביא שם את הגמרא, למה דווקא על העניין של המזוזה? כי הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו לשים את האדם על המזוזות, כן? שם אתה רואה את ההנהגה של קודשא בריחו. מה אנחנו רואים פה במצווה הזאת? שכדי להיכנס למשפטי התורה, כדי להיכנס למצוות התורה, מה צריך להיות? שאנחנו עבדים, זה דבר ראשון. אנחנו עבדים בתכלית, והאדון שלנו זה קודשא בריחו. אומר דוד המלך, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. יש עבד שלפעמים לא עושה את המלאכה שלו כמו שצריך, אבל הוא לא פגע עדיין בעבדות שבו, הוא לא פגע באדון שבו, הוא לא עושה, הוא עצלן. אדם שחס ושלום לא מקיים מצוות כמו שצריך, הוא לא מצליח להתמודד בניסיונות שלו,
אבל עדיין הוא מבין שהאדון זה הקדוש ברוך הוא, אז הוא חסד יסובבנו. ולכן כשמתחילים את משפטי התורה, מתחילים מיד מה? כי תקנה עבד עברי, זה עניין של עבדות, לקבל את העבדות של הקדוש ברוך הוא. יש גמרא, הגמרא מביאה, בתורה כתוב אצלנו פרשת השבוע, שאם אדם חובל בחברו, אז יש את ההלכה, מה שגמרא מביאה פרק מרובה שם, את כל ההלכות של נזיקין, פעם כמה שם, מסיים את התורה, רק שבטו ייתן ורפו ירפא. על מה זה נאמר? כתוב שאם אדם פגע בחברו והזיק אותו, חבל בו. אז מה רואים? שאם הוא כבר עבר את כל התהליך ואתה רואה שהוא קם על משענתו והוא הולך, רק שבטו ייתן ורפו ירפא. מה זה הכפל הזה ורפו ירפא? מה זה ורפו ירפא? דורש את הגמרא ורש"י מביא את זה פה על המקום, ליתן לו שכר. למי לתת שכר? לרופא. אבל מה זה הכפל של הלשון? אומרת הגמרא שמפה דורשים שאם אדם חלילה זקוק לרפואה, מותר לו ללכת לרופא. צריך לזה היתר. למה צריך לזה היתר? כי יבוא אדם ויאמר, הקדוש ברוך הוא עשה את האדם חולה. כן, את השם. אז הקדוש ברוך הוא עושה את האדם שחולה ואתה הולך לרופא שירפא אותך? מה פתאום? מי נתן לך רשות ללכת לרופא? הכפל שברפו ירפא, בא לומר, מותר לך ללכת לרופא. אבל בלי זה מה אתה הולך לרופא? מה לא? שואל החפץ חיים שאלה גדולה מאוד. הרי בכל המשפטים שאנחנו רואים פה, ומה שהזכרנו כעת, מה הם רוב המשפטים? מה הסיפורים פה שקורה? מה קורה פה? זה בן אדם לחברו. וכי יריבון אנשים, וכי יפתח איש בור, מכה איש את אביו, אבל זה בן אדם לחברו. מה זה בן אדם לחברו? אומר רש"י בתחילת הפרשה, ואלה המשפטים. מה ואלה המשפטים? מה אלו נאמרו בסיני? גם המשפטים הללו נאמרו בסיני. רגע, מה חשבנו שזה לא בסיני? אז מה זה? ברור שזה בסיני. אלא לפעמים יש מצב שאדם יודע, כשיורד גשם אז הוא יודע שזה הקדוש ברוך הוא. אדם רואה איזה נס גדול מאוד, אז הוא יודע שזה קודשא בריחו. אבל כשאם אדם פוגע בו, אדם הזיק אותו, אדם שבר לו, אז הוא לא אומר שזה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר זה פלוני, זה יוסף, זה משה, הוא הזיק אותי, אותו אני תובע לדין תורה. ואלה המשפטים, מה זה אלה המשפטים? מה הם מסיני, אף אלו מסיני. כמו שאם אתה מבין שיש דברים שברור לך שזה מסיני, זה פשוט לך שזה מהקדוש ברוך הוא, אז גם אלו וכי יריבון אנשים, אדם פגע בך, הזיק לך ועשה לך, זה מסיני. זה מהקדוש ברוך הוא. אומר החפץ חיים פיזיזם, תוך מדבש. אנחנו אומרים שהאדם צריך היתר מיוחד ללכת לרופא שירפא אותו. מה זאת אומרת? ברור שילך לרופא. ברור שהוא צריך ללכת לרופא. למה צריך לרופא? כי פלוני הזיק, אז צריך ללכת לרופא. אבל לפי ההסבר הזה, הפירוש האדם, מי שהזיק אותו וחבל בו, אז הכוונה היא שלא, הוא עשה לו. זה הקדוש ברוך הוא. אז אם הקדוש ברוך הוא עשה וזה השליח שלו, צריך לזה לימוד מיוחד שמותר לך ללכת לרופא. רבותיי, הם משפטי התורה. וזה מה שהתורה מצווה אותנו בדיוק, שאם אדם חלילה וחס מענה מישהו, והיה כי צעוק אליי ואשמע צעקתו. אדם צריך בשביל לקבל את התורה להבין את החבר, להבין את הזולת, להבין את אשתו, להבין את הילדים, להבין את כל הסובב אותו. שהכל ברגישות המלאה, ולא רק עניין של מצוות של בן אדם למקום. היה פעם מעשה אצל החפץ חיים, יהודי אחד עשיר גדול מאוד. היה לו בית שהוא הזכיר אותו לאישה אלמנה עם ילדים. אישה אלמנה עם ילדים. הגיע אותו אדם וביקש את השכר דירה, אז בחודש הראשון, חודש השני, ואז היא נכנסה לאיזושהי מצוקה מסוימת, ולא היה לה אפשרות לשלם, הוא הגיע עם כל הכוח שלו, ואמר, תשמעי, בחודש הבא את לא זה. הגיע החודש הבא, והיא לא שילמה, לא היה לה כסף לשלם. דיבר שם ברדין, באירופה, תקופה של ימות הגשמים והשלגים, והיא לא שילמה. מה עשה אותו אדם? עלה על הגג, והוריד משם כמה רעפים. ואז הגשם החל פנימה לתוך הבית, והשלג והקור, וכמובן שלא הייתה לה ברירה, ואותה אישה אלמנה וילדיה היו צריכים לעזב את הבית. וכל העיירה כולה געשה ורעשה, ייתכן לעשות נבלה כזאת בישראל. אבל החפץ חיים אמר, פרשת השבוע, פרשת משפטים, והיה אם צעוק אליי ואשמע צעקתו.
אומר על זה אבן עזרא, התורה מתחילה בלשון יחיד ומסיימת בלשון רבים, שזה לא נאמר רק אם אדם חלילה וחס בא לצייר אלמנה ויתום, אלא זה כל יהודי שנמצא באיזשהו מצב של מצוקה, ואתה בעצם תופס אותו ואתה לא מוותר לו. והיה אם צעוק אצעק אליי, אומר החפץ חיים, השם ירחם, השם ירחם, כבר בעולם הזה יכול לקבל את לאחר התקופה המסוימת, אותו בן אדם הלך ברחובה של עיר, והגיע איזה כלב שוטה בחולי, כן? ונשך אותו. ואותו אדם עמד וצעק ברחוב כמו כלב, הוא נבח, זה היה ההשלכות של אותו נביחה, ואחרי תקופה קצרה הוא מת. אומר החפץ חיים, זה היה אחרי הרבה שנים, הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות ויש לו זמן. אבל יש לקדוש ברוך הוא את העניין של הרגישות כאשר זה בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא שומע את הצעקה ואת התפילה. אספר לכם סיפור מעניין. היה בירושלים אחד מגדולי ישראל, קראו לו הצ'יבין נבו, אחד גאון הגאונים, היה גאון עולם. אבל היה לו טיפוס מאוד איסטניס, כמו שהגמרא מביאה שם לרבי יוחנן, שהוא קרא קריאת שמע, כמו שהגמרא אומרת מסכת ברכות, מסכת סוכה מביאה את זה הגמרא, שאדם שהוא טרוד פטור מן המצווה. אז כתוב שם לגבי חתן שהוא פטור מקריאת שמע, כרבי הגמרא. אומרת הגמרא, באותו יום שהוא נסע הוא קרא קריאת שמע. באו אליו בתלמידיו, רבינו לימדתנו שאדם פטור מקריאת שמע. לא, יש כאלה שמסוגלים. יש כאלה אנשים שיש להם שהוא איסטניס יותר, הוא מפונק יותר. אותו דבר הגמרא מביאה שהוא הלך והתרחץ ביום, הוא איסטניס. אז האדם, הצ'יבין היה אדם מאוד מאוד כאילו, יום אחד הביאו לו לאכול, והמזלג, הכפית, הסכו"ם שם לא היה הכי נקי. אז מה יעשה? בקש, יחזיר את זה חזרה, או פחות שזה יפגע במישהו. אז מה הוא עשה? שלשל את זה פנימה לתוך השרוול אצלו ביד, וכך כביכול הלך איתו על הידיים ושטף את זה שם בכיור. גאונות בתורה, אבל יש גאונות במידות. כמה צריך להיזהר לא לפגוע בזולת. אותו דבר היה את המעריב דיסקין בירושלים. היה את המשמש שם שהכילו את האוכל, אז הכילו כוס קפה שם בבוקר, במקום לשים שם סוכר, מה הוא שם שם? שם שם מלח. הוא לא רצה לפגוע באותו משרת. ושתה את הכוס קפה, גמר את הכוס קפה. פתאום בני הבית אחזו שהוא שתה את הכוס קפה ומלח. היה יהודי מבוגר, מלח זה מסוכן, לא? מחץ דם. והרבנית צעקה לו, איך שתית את הכוס? זה מסוכן. אבל די, למדנו מתאמר, כתוב שאדם צריך להשליך את עצמו לכבשן האש, ואל יד מפני חברו ברבים. אז הוא הסכים לקחת על עצמו את הריזיקה של הסכנה הזאת, ולא לבוא ולפגוע באותו בן אדם שטעה ושם לו את המלח, שתה את המלח, שתה את זה כך. זה פרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. החיבור, עם מה זה מתחבר, אומר החתם סופר. זה מתחבר בדיוק עם סוף התורה שראינו בפרשת יתרו, ובזה אני רוצה להגיע לסיום. עם מה התורה מסיימת? שבוע שעבר, מה סיימנו את הפרשה? שכשאדם בונה מזבח, מה הוא צריך לעשות? ולא תעלה במעלות על מזבחי. אל תעלה במעלות. מה זה מעלות? במדרגות. אלא מה צריך לעשות? כבש. תעשה כבש. מה יש? למה צריך לעשות כבש? כי מה? כיוון שהכהן בעצם אם היה מדרגות, היה צריך לפסוע פסיעה גסה, ואולי חלילה וחס יש בזה בעיה של דבר ערווה, אפילו שהוא מכוסה והכל, מזבח. אף על פי כן תעשה את זה בכבש. רגע, מה מדובר פה? באבנים, באדמה. אומרת לנו התורה, אף על פי כן יש לך רגישות כלפי האבנים והאדמה. אותו דבר לגבי המזבח כתוב, ולא תניף עליו ברזל, אסור לך לחתוך אותו, כי המזבח בעצם יוצר שלום בין עם ישראל לאביהם שבשמיים, על אחת כמה וכמה שאדם בן חברו עושה שלום, אל תניף עליו ברזל. אומר רש"י, ומה האבנים שאין להם שום רגישות, אל תניף עליהם ברזל, על אחת כמה וכמה שבין אדם לחברו. ואלה המשפטים, אומר החתם סופר, זה החיבור, זה משפטי התורה. הרגישות בין אדם לשני. תארו לכם שאם יש פה איזשהו מלך גדול מאוד, הוא הולך אדם ובעצם מרע, מציק לילדים שלו, אז אתם מבינים מאוד שכשאתה בא ועושה לו משהו רע, אתה מציק למלך. כשאדם לא מתנהג בסדר עם החבר, עם הזולת, אז בעצם הבן אדם והבריאה הזאת הוא בן של הקדוש ברוך הוא.
אז אם אין לך את הרגישות אליו, אז בעצם חסר לך בעניין הזה של הבוטח בהשם חסד וסובבנו. היי ורבותיי, אם אנחנו רוצים להיכנס לחודש הזה, הבא עלינו לטובה, חודש של שמחה, צריך לעשות לזה הכנה. פורים זה לא זמן של הוללות. זה לא זמן של סתם, זה זמן שמסוגל שאפשר להשיג בהשגות שאי אפשר לתאר. אבל כתוב בהלכה, זה הלכה שנפסקה בשולחן ערוך, שמשנכנס חודש אב ומעטים בשמחה, ושנכנס חודש אדר מרבים בשמחה. זה הלכה, זה לא מימרה, זה הלכה. יש הלכה בהלכות שבת, ויש הלכה להיות שמחים שנכנס חודש אדר. מתי זה? יום שני, שלישי? מי שרוצה להיות עצוב, יש לו כמה שעות להיות עצוב. שינצל את הזמן הזה, שינצל את הדיכאון, לא עוד אני יודע, 70-80 שעות, זהו. אחרי זה אתה לא יכול. אתה חייב להיות שמח, זה הלכה. איך אני יכול להיות שמח? יש לי בעיה פה, יש לי בעיה שם, יש לי הצרות שם. כשאתה בעצם נכנס לפרשת משפטים, ואתה מבין שזה לא הוא עשה לך. זה הכל בורא עולם. זה הכל מאת השם יתברך. אתה נהיה רגוע, אתה נהיה שלב. אתה יודע שזה הכל הקדוש ברוך הוא. אז יש את הבעיה הזאת, והבעיה קיימת, אף אחד לא אומר שהיא לא קיימת. אבל אם זה רצון השם, אז אני מקבל את זה באהבה, כי הוא עשה את זה והוא יסלק את זה. הוא הביא את החולי והוא יסלק את החולי. כך אתה נכנס לחודש אדר שזה בשמחה. אתה לא פוגע באף אחד כי פלוני לא עשה לך, ויש לך רגישות כלפי השני, כי הוא עושה, הכל זה בית השם יתברך. כך אנחנו נכנסים לחודש אדר. הגמרא אומרת שמי שרוצה להצליח בנכסיו, אומרת הגמרא שאיתה עץ אדר. איתה עץ אדר. אומר השפת אמת, מה זה עץ אדר? מבחינה מי שרוצה להצליח בנכסיו, הכוונה להיות בשמחה ולהצליח בחודש אדר, שאיתה אדר, מה הכוונה? מלשון אדיר במרום השם. אדיר במרום השם. אדיר אדירים. אם תקבל את הקדוש ברוך הוא כהדון, יהיה לך את החסד, יהיה לך את השמחה, יהיה לך את הכל. אבל המבחן הוא מבחן המציאות, איך אנחנו מתייחסים כלפי הזולת, כלפי האדם אחר. שנזכה בעזרת השם להיות עבדים של הקדוש ברוך הוא. לא עבדים לעבדים, לא עבדים לעצמנו, אלא לאדון הכל לקודשא בריחו. ואז בלי שום ספק שנהיה שמחים, נהיה שלווים, ונזכה בעזרת השם לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.